שלום לכם מכלכליסט TV, סמסונג גלקסי S4 החדש נכנס לשוק הישראלי וכאן איתי באולפן הראל אלעם שהספיק לעשות סיבוב והתרשמות על המכשיר החדש, שלום הראל, show off, אז במה הוא שונה מהדור הקודם גלקסי 3? Uh, האמת בעיקר גימיקים, הרבה מאוד פיצ'רים חדשים שלא ראינו uh, במכשיר הקודם, כמו לדוגמה זיהוי עיניים, זיהוי מחוות, הוא uh, מאפשר לך לשלוט בו בצורה מוגבלת, גם בלי בכלל לגעת במסך, בוא נניח היד שלך רטובה או מכוסה במשהו עם כפפות או מכל סיבה אחרת, אז אתה יכול לעשות ככה על המכשיר, או יש מקרים שאתה יכול אפילו לרחף עם האצבע שלך. ולגלול ככה במהירות לקרוא הודעות, בעיקר כל מיני דרכים להשתמש במכשיר בצורה יותר יצירתית ויוצר יותר דדר, דופן מחוץ למסך המגע, מבחינת יכולות אחרות לא הרבה. אבל היכולות האלה שאתה מתאר, כמה קשה להתרגל אליהן, ללוגיקה שלהן או בכלל לאופן השימוש הזה? חלק מצאנו מאוד פונקציונליות, לדוגמה דפדוף למטה או למטה, למטה או למעלה, אתה יכול לעשות פשוט על ידי... תנועה איטית יחסית ככה, uh -huh. אם כי זה לפעמים פשוט יותר מאמץ מפשוט להזיז את האצבע. אוקיי. Okay. תנועות אחרות די נוחות, אתה יכול לדוגמה להזיז את האצבע שלך וככה לראות כמו סקרינשוט מקדים של uh, מיילי והודעות ותמונות בלי שאתה בעצם צריך להיכנס ולפתוח אותן, זה יכול להיות שימושי. אחרות, כמו לדוגמה uh, הפונקציה שמזהה אם אתה מזיז את הראש למעלה או לא, למטה בשביל להזיז את הטקסט, ממש לא נוחה. נראה לי שזה כבר יותר מדי, לא? זה מעייף את הראש בעיקר. זיהו את תנועות העיניים, לדוגמה, שהוא יודע מתי אתה לא מסתכל על הוידאו או על הספר הדיגיטלי הפתוח, והוא יודע להפסיק לדפדף, לא באמת עובד, יותר מתסכל מאשר מועיל. כובן, כמובן שכולן גם דורשות הרבה מאוד צוללה, אז בדרך mm -hmm. כלל עדיף לנטרל אותן. או, זהו, אז אני אשאל אותך באמת, אם אפשר ככה לחסוך אנרגיה. כן, בהחלט כמו כל מכשיר היום, יש לך אפשרות באמת לבחור ברמת הפרט הבודד איזה פונקציות אתה רוצה, לנטרל אותן, להתאים אותן לצרכים שלך. אתה יכול גם להפעיל, למי שלא רוצה להתעסק יותר מדי עם הדברים, אתה יכול להפעיל easy mode, שפשוט מאפשר לך בהרבה פחות לחיצות כפתור להדליק או להפעיל פיצ'רים. מה לגבי מצלמה? יש חידושים שם? תסתכל, מצלמה של סמסונג תמיד הייתה בין הסבירות פלוס. פה אם שדרגו מה-8 ב-S3 ל-13 מגה פיקסל, ב-S4, רואים את ההבדל, הוא בהחלט מצלם תמונות חדות ונאות יחסית. יש לו הרבה מאוד הגדרות אפשריות, בעיקר גימיקיות, כמו uh, צילום של uh, כמה וכמה תמונות ומיזוגם לאיזשהו גיף דינמי, כמו שנהיה היום פופולרי, או לדוגמה לזהות עצבים שזזים בתמונה, כמו מישהו שנכנס לך לתמונה לרגע, ולסנן אותם. רובן לא עובדים יותר מדי, חלק עובדים מצוין, כמו לדוגמה התפריט של תפיסת פנורמה עובד נהדר כאן. בעיקר היינו ממליצים שימוש די סטנדרטי במצלמה, אבל כאן היא עושה עבודה בהחלט לא רעה, יותר טובה מרוב הטלפונים היום. לסיכום אראל, איך הוא ביחס למתחרים בקטגוריה, ואם אתה מעריך שהוא יתפוס טוב בשוק הישראלי? בסדר, המתמודדים הישירים שלו, לפחות מבחינת מפרט, זה לדוגמה ה-Xperia Z מצד סוני, ה-HTC-1 שעוד לא הגיע לישראל, יש כאלה שגם אומרים אייפון 5, למרות שבעצם אפל עוד לא הציג את המתחרה שלה להשנה, אייפון 5 יותר מקביל לגלקסי 3 מבחינת מפרט. הוא כרגע מציג לפחות ממה שאנחנו יודעים, ה-HTC-1 עוד לא הגיע כמו שצריך לארץ, מציג מעבד קצת יותר מהיר, הוא מציג קצת יותר פיצ'רים, המסך שלו בהחלט מגיב היטב כמו כל האחרים. מישהו איזה נראה כרגע ה HTC-1 יוביל מבחינת איכות החומרים והגימור, האקספיריה באמת מוביל מבחינת הצבעים ואיכות המסך, והגלקסי 4 מוביל מבחינת פיצ'רים ותכונות מוספות שבינינו רוב האנשים לא באמת יצטרכו את התשובה הסופית, מי הטוב בין כולם, אני חושב שאנחנו נדע סופית רק עוד איזה חודש, שגם ה-HTC-1 יגיע. כרגע זה תחרות די צמודה בין ה-XPירה ל-S4. טוב, תודה רבה, אראל אל סמסונג גלקסי S4 נכנס לשוק הישראלי, תודה לך. תודה גם לכם שהייתם איתנו, להתראות מכלכליסט tv